טוב, אז יש ככה, אתר שנקרא sps4u.net, אוקיי? בנקודה נט יש פה הורדות, אפשר ללחוץ על הכתום הזה, כתום, ואז יש הורדות. לאחר מכן יש כזה דבר שנקרא printer info, אוקיי? לוחצים עליו, נפתח האתר הזה, כאילו של גוגל דרייב, פה יש חץ, לוחצים עליו, ואז זה אמור לרדת, אוקיי? לרדת למחשב. אחרי שזה יורד מהמחשב, עושים התקנה, אוקיי? עושים התקנה, next, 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 next. אחרי התקנה עצמה, יש סמל כזה של מדפסת אפורה כזאת. דאבל קליק עליה, אוקיי? מופיע החלון הזה, ואז yes. יש פה שורות, אוקיי? כל שורה זה מדפסת, אוקיי? אז הוא מראה לך, סתם דוגמה, אם יש לך שורה, ורשום פה 6 על 8, אז יש שם בפנים נייר שנקרא 6 על 8, יש שם 148 תמונות, יש שם life counter, זאת אומרת, הוא עשה 63,800 תמונות כל החיים שלו, גרסה וכל הקשקושים, זה הכל.